היקום. די יפה, לא? יש בו פשוט הכל. מהגדול מאוד לקטן מאוד. ברור, יש כמה אלמנטים פחות נחמדים שם, אבל בסך הכל, מלומדים מסכימים שהקיום שלו הוא דבר טוב. דבר כל כך טוב, שתחום שלם של מדע מוקדש כל כולו ללימוד שלו. תחום זה ידוע כקוסמולוגיה. קוסמולוגים מביטים במה שקיים בחלל ומרכיבים את הסיפור שלפיו היקום מתפתח. מה הוא עושה עכשיו? מה הוא יעשה בעתיד? ואיך הוא בכלל התחיל? היה זה אדווין הבל שהבחין לראשונה שהיקום שלנו מתרחב בכך שראה שגלקסיות עפות הרחק אחת מהשנייה. מכך השתמע שהכל התחיל בפיצוץ עצום בנקודה חמה וקטנה בצורה אינסופית. לרעיון הזה התייחסו בבדיחות בזמנו בתור המפץ הגדול. אבל כשהראיות נערמו, הרעיון והשם נשארו. אנחנו יודעים שאחרי המפץ הגדול, היקום מתקרר כדי ליצור את הכוכבים והגלקסיות שאנחנו רואים היום. לקוסמולוגים יש הרבה רעיונות על איך זה קרה. אבל אנחנו יכולים לחקור את מקור היקום על ידי שחזור התנאים החמים והדחוסים שהתקיימו בתחילתו של הזמן במעבדה. זה נעשה על ידי פיזיקאי חלקיקים. במהלך המאה האחרונה, פיזיקאי חלקיקים חקרו את החומר והכוחות באנרגיות גבוהות יותר ויותר. ראשית עם קרניים קוסמיות, ואז עם מאיצי חלקיקים, מכונות שגורמות להתנגשות של חלקיקים תת-אטומיים באנרגיות גבוהות. ככל שהאנרגיה של המאיץ גדולה יותר, הם יכולים להציץ אחורה יותר בזמן. היום, דברים עשויים בעיקר מאטומים, אבל מאות שניות אחרי המפץ הגדול, היה חם מדי כדי שאלקטרונים יוכלו להצטרף לגרעין האטומי כדי ליצור אטומים. במקום זאת, היקום הכיל נחיל של חלקיקים תת-אטומיים. כמה שניות אחרי המפץ הגדול, היה אפילו יותר חם. חם מספיק כדי לגבור על הכוחות שבדרך כלל מחזיקים פרוטונים ונויטרונים יחד בגרעין האטום. אחורה אפילו יותר, מיקרו שניות אחרי המפץ הגדול, הפרוטונים והנויטרונים רק החלו להיווצר מקווארקים, שהם חלק מאבני היסוד הבסיסיות של המודל הסטנדרטי של פיזיקת החלקיקים. אפילו אחורה יותר, והאנרגיה הייתה אפילו יותר גדולה בשביל שהקווארקים ידבקו אחד לשני. פיזיקאים מקווים שעל ידי הפעלת אנרגיות אפילו גדולות יותר, הם יוכלו לראות אחורה לזמן בו כל הכוחות היו זהים, מה שיהפוך את ההבנה של מקורות היקום לקלה בהרבה. כדי לעשות את זה, הם לא רק יצטרכו לבנות מאיצים גדולים יותר, אלא גם לעבוד קשה יותר לשלב את הידע שלנו על הגדול ביותר עם הקטן ביותר, ולחלוק את הרעיונות המרתקים האלה אחד עם השני, וכמובן, איתכם. כך זה צריך להיות. מפני שאחרי הכל, כשזה מגיע ליקום שלנו, כולנו פה יחד. הסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, לגלות פילוסופיה מאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית בגוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ על היקום. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.